צופים יקרים, שלום וברכה. הנושא שאנחנו נעסוק פה במסגרת התוכנית שלנו היום, זה על דוד המלך וגוליית. למעשה דוד עוד עדיין לא נהיה למלך בפועל, עוד זה לא היה ידוע ומפורסם, והסיפור שלו עם גוליית ידוע. דוד נקלע לשדה המלחמה, זה היה בדיוק תקופת זמן, ימי ההמתנה בין מערכה של פלישתים לבין המערכה של ישראל באזור עמק האלה. ודוד מגיע לשם על מנת לראות מה שלום אחיו, ואיך אומרים, כמעט במקרה הוא נקלע לאותו עימות שהיה בינו לבין גוליית המתרברב, הוא מגיע ומצליח להרוג אותו. זה פחות או יותר הסיפור המפורסם, כאשר נער קטן ניצח לוחם כל כך גדול. במסגרת התוכנית היום, צופים יקרים, אני רוצה להעמיק איתכם קצת יותר באותו מעשה של דוד וגוליית. בואו נתחיל מגוליית. גוליית, ויצא איש ממחנות הפלישתים, גוליית שמו, והוא מגת, כך אומר הנביא. הפלישתי הזה היה אדם מאוד מאוד גדול, מאוד גיבור, והוא לא פחד מאף אחד, הוא יצא לבד חשוף לעמק שנמצא בין מחנה ישראל לבין מחנה הפלישתים, והוא היה עומד ומתרברב. ברו לכם איש ויצא להילחם נגדי. אמר להם גוליית לעם ישראל בקולי קולות. אמר להם, תגידו לי, למה לשפוך סתם דם לעשות מלחמה בין עמים? תביאו בן אדם אחד גיבור וילחם איתי. למי הוא התכוון? אומר התרגום לנתן בן עוזיאל, אמר להם, אני גוליית. אני גוליית שהרגתי את חופני ופנחס בניו של עלי הכהן הגדול. אני גוליית ששביתי את ארון ברית השם ושמתי אותו בבית דגן באשדוד. זה היה בית של העבודה זרה שלהם. אני גוליית שיוצא ונלחם בכל מערכה ומערכה, ועדיין אני נקרא רק איש הביניים. אני לא נקרא מלך הפלישתים. אז מי אתם ששמתם את שאול למלך? באיזה מלחמה הוא היה? כמה פלאפלים יש לו על הכתפיים? באיזה סיירת הוא נלחם? איך הוא פתאום הפך להיות למלך? תביאו לי את הגיבור שלכם. תביאו אותו ואנחנו נלחם ונראה מי באמת גיבור. כאשר תנאי המלחמה הם אחד על אחד, ומי שמנצח, כל העם משתעבד לעם של מי שניצח. הוגן, לא? כמובן ששאול לא העיז לצאת להילחם עם גוליית. וגוליית ידע את זה טוב מאוד. והוא ניצל והשפיל במשך 40 יום. הוא יוצא בבוקר ויוצא בערב וקורא בקולי קולות ומפחיד את כל העם ואף אחד לא יכול לגעת ולצאת נגדו. הוא עומד לבד. ככה עומד ומתרברב. בשלב מסוים אומר גוליית, ברו לכם איש, תביאו את האלוקים שלכם. השם נקרא איש מלחמה. אומר גוליית, תביאו את האלוקים, נראה אם הוא יכול עליי. נראה אם הוא יכול להילחם נגדי. ההתרברבויות האלו בדרך כלל עולות ביוקר. למה? בן אדם הוא יצור חלש. הוא קצת פחות חלש מאשר כל בעל חיים אחר, הבן אדם הכי גיבור. הזינוק שלו לא זינוק של קנגרו, והמערכת החיסונית שלו היא לא כמו של החתולים שיכולים לאכול מכל אשפה ופח ולא קורה להם שום דבר, יש להם את האנטיביוטיקה של הטבע. והאדם לא יכול להגביע עוף כמו הנשר ולא להיות חזק כמו אריה. ולא זריס כמו צבי, הוא יכול, אבל הכל אצלו בערך. ההתרברבויות הללו שיש לאדם יכולים לעלות לו ביוקר. גם טיטוס, מתישהו החריב את בית המקדש, אז כתוב שבדרך חזור, אז הייתה שערה מאוד גדולה בים. אז תגיד, האלוקים של היהודים, תגיד שאתה גיבור רק במים. שהייתי בבית שלך והחרבתי את בית המקדש, לא דיברת מילה. עכשיו שבאתי למים, אתה רוצה להפיל אותי? אני מצבי של יבשה. בוא תעלה איתי ליבשה ותילחם איתי. אומר לה אלוקים, אתה גיבור. זה שנתתי לך את היכולת להחריב את ביתי כי בניי חטאו, בשביל זה אתה מתרברב כאילו אתה זה שהחרבת. בוא, תעלה ליבשה, לא אני אלחם איתך. אומר לו אלוקים, אני אשלח לך בריאה קלה. ומאוסה, אני אתן לך להילחם עם יתוש. אתה הגיבור, המצביא הרומאי, אתן לך להילחם עם יתוש. ושטיטוס עלי ליבשה,
נכנס לו יתוש פנימה ודרך הסינוסים ומערות האף, התיישב לו במוח, ומשם החל לנקר לו את המוח רק במקומות שלא פגעו. זאת אומרת, הוא מצד אחד ניקר, ומצד שני האלוקים השאיר אותו בחיים, עד שלאחר 7 שנים טיטוס מת עם איסורי תופת. באיסורים קשים ומרים. אומר האלוקים, אני לא שולח לך מישהו גדול, רק יתוש. היום אנחנו יודעים שיתוש זה משהו מפלצתי. יש חיידקים. יש שם חיידקים שרואים אותם במיקרוסקופ אלקטרוני, בהגדלה של 50,000, רק אז אתה רואה את החיידק הזה. חיידק אחד כזה יכול לחסל לבן אדם. אומר האלוקים, יש לי צבא ככל הים. אתה גוליית עומד פה ומתרברב, ברו לכם איש. אתה יודע מה? אני לא אתן לך להילחם עם איש. אני אשלח נער. אני אשלח לך את דוד. ולמה דווקא דוד הוא היה מכל נערי ישראל שנבחר למשימה הזו? כדי להבין את זה, צופים יקרים, אני רוצה לחזור איתכם קצת אחורה. מי הייתה הסבתא של גוליית ומי הייתה הסבתא של דוד המלך? ובכן, בחג השבועות אנחנו קוראים את מגילת רות. מגילת רות, רות למעשה הייתה קלטה של נעמי, אשתו של אלימלך. אלימלך היה אדם מאוד מאוד מכובד ונשוא מבית לחם. אלימלך היה איש עשיר מאוד, ואלימלך החליט לרדת לשדה מואב. הוא, בנה ואשתו, מחלון וקיליון, עקב רעב שהיה כאן בארץ. הוא הגיע לשם ובניו נשאו נשים מואביות, את רות ואת אורפה. רות ואורפה היו בנות, או לפחות נכדות, של עגלון מלך מואב. בנות מלכים! משפחה של מלכים. שידוך מכובד. בשלב מסוים מת אלימלך, מתו מחלון, מתו קיליון, ונעמי רואה שכבר אין לה מה לעשות שם בשדה מואב, ומחליטה לחזור בחזרה לארץ ישראל, לבית לחם, והיא קמה והולכת. הקלות שלה מתלוות איתה. והקלות אומרות לה, אנחנו הולכים איתך. אמרה להם, נעמי, עזבו, אתם כבר מבוגרות, אלמנות, גם מואביות. לא בטוח שמישהו בכלל ירצה להתחתן איתכם, כי אתם ממואב, ולא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, אולי זה הולך גם על הבנות. אז למה לכם? בשביל מה? שוב נא בניי, תלכו, בנותיי, תלכו, תעשו את מה שאתם רוצים. למה לכם לבוא איתי? אז רות התעקשה. רות אמרה לה, באשר תלך ילך, ובאשר תליני ילין, ואפילו ושם מקבר, אפילו איפה שתמותי אני אמות ביחד איתך. לא אכפת לי, אני מוכנה חיים של בדידות, אבל בלבד לחיות חיים של אמת. כי אם היהדות היא האמת ויש את בורא עולם, אני רוצה להיות במקום הזה. אורפה רצתה, הלכה, אבל שכמו שאומרים ראתה שזה לא בדיוק משתלם, ותשק אורפה לחמותה ורות דווקא בה. אורפה מתחבקת, מנשקת את חמותה, וכאן כותבים הספרים הקדושים, שבזמן הנשיקה שאבה ממנה נעמי את כל ניצוצות הקדושה שהיו באורפה. ואורפה הולכת משם. אורפה לא חוזרת לשדה מואב. אורפה הולכת משם, ומגיעה לאזור פלישתים. ותכף נראה מה קרה שם באזור פלישתים. רות הולכת איתה. בשלב מסוים היא מכירה את בועז, שהיה אדם נשוא פנים וראש נביא גדול, והאדם שהוא שהיה שופט באותה תקופה, זקן מופלג. והיא מוכנה, משום שהוא קרוב משפחתו של אלימלך, אחיו של אלימלך, היא מוכנה לבוא ולהינשא לו, על מנת להקים שם לאחיו, כמעט כמו ייבום. אבל בועז אומר לה, תשמעי, יש מישהו קצת יותר קרוב, בוא נראה אם הוא רוצה, וכמובן הוא סירב, הוא פחד להתחתן עם מואביה, אולי זה יפגע לו בייחוס ובזרע שלו, לא יבוא עמוני ומואבי, אולי זה חוזר על הבנות. בועז אומר לה, פורס את חסותו על רות, והם מתחתנים. כמה זמן? לילה אחד. למה? כי למחרת בבוקר בועז נפטר. אבל באותו לילה הספיקה רות להתעבר. היא התעברה, וילדה ילד, וקראו לו עובד, ישי, אביו של ישי, שבסופו של דבר, ישי היה אביו של דוד המלך. זאת אומרת, דוד הוא נין של רות המואביה. ומה היה עם אורפה? אורפה נקראת הריפה, ככה בפסוק אחר מופיע. מדוע נקראת הריפה? בני הריפה, ככה מופיע בסוף ספר שמואל. ומדוע היא נקראת בשם הזה? משום שמה שקרה, שהיא חזרה, נעשה שם מעשה של זנות גדול מאוד מאוד מאוד, לפי כל קנה מידה, גם בקנה מידה של אנשים פרוצים, וממנה נולד גוליית, איש הביניים, איש שהגיע מכמה וכמה, מבונה מכמה וכמה אנשים גם יחד, והבן אדם הזה היה אדם גיבור וחזק מאוד. דוד המלך
הוא צאצא של הידבקות בקדושה. ולהבדיל גוליית, הוא צאצא של הידבקות בתומעה. כוח של תומעה. גוליית יוצא והוא מספר על גבורה פיזית, על החומר, על החומריות. הוא יוצא בוקר וערב, אומרת הגמרא, למה יצא שחרית וערבית? כדי שעם ישראל לא יוכלו לעשות קריאת שמה. מה זה שמה ישראל? שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, כל העולם כולו, הכל זה מגיע משורש אחד. אין פירוד, אין חילוק, אין שיתוף. הכל מגיע מאחדותו יתברך. אנחנו מאמינים שכל מה שקורה, קורה מבורא עולם. אין מקרה בעולם. זה אמונת הייחוד של עם ישראל, וזה אנחנו אומרים שחרית וערבית. גוליית היה אנטיתזה. הוא בא משיא התומה. הוא הגיע משיא החומר, ודווקא בזמנים הללו, הוא עומד ומחרף את עם ישראל במשך 40 יום. משום שהתורה ניתנה ל-40 יום, ובסופו של דבר חטאו בחטא העגל, אז הוא אמר, 40 יום אני אחרף ויגדף, ובסופם אני אכניע את עם ישראל. גוליית לא היה בן יחיד, היו איתו עוד 4 אחים. גם הם היו אנשים גיבורים מאוד מאוד. מדוע זכתה עורפה שיצאו לה כאלה ילדים גיבורים וחזקים? מדוע זכתה עורפה שיהיה לה בן עם חסינות 40 יום לעמוד לבד, לחרף ולגדף, ואין פוצה פה ומצפצף? אלא צופים יקרים, הכל נמצא פה מידה כנגד מידה. בשכר 40 פסיעות שפסעה עורפה עם חמותה, זכתה שבנה יעמוד 40 יום ו-40 לילה ויחרף את עם ישראל ואין פוצה פה ומצפצף. אומר האלוקים, אני משלם את הכל. גם על המעשים הרעים, גם על המעשים הטובים. היא הלכה 40 יום, בנה יעמוד 40 יום. ובזכר שבכתה 4 דמעות שירדו לעורפה, זכתה ויצאו ממנה 4 גיבורים כאלו שהם היו גוליית ואחיו. כי היא בכתה והיה לה איזושהי צער וחרטה. אך במקביל, גוליית חירף וגידף, והעונש שלו מגיע במקביל. את מי נשלח לו? הוא אמר, איש, אנחנו שולחים לו נער. איזה נער? נשלח לו את דוד. דוד, שימו לב, דלד, וו, דלד. דלד, ספר דברים. וו, זה פרק וו. דלד, זה פסוק דלד. תפתחו דברים, פרק וו, פסוק דלד. שמה ישראל, השם אלוקנו. השם אחד. זהו הפסוק. אתה חירפת שחרית וערבית שעם ישראל עושים שמה ישראל? אז אני אשלח לך את דוד שבשמו רמוז שיא הקדושה ורמוז בו שמה ישראל. אין מקרה. הכל פה מתוזמן. דוד המלך מגיע ואין לו נשק להילחם. הוא לא רצה, סירב לקבל את הנשק. הוא לוקח 5 חלוקי נחל ושם בתרמילו. מדוע לקח 5 חלוקי נחל אבני צור? מהי אבן הצור? אבן הצור זה אבן שאימה עושים עם ישראל את ברית המילה. ברית המילה מסמלת על הקשר בין האדם לבין האלוקים, בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. אפילו הנאצים, כאשר היטלר בנאומים המפורסמים והאנטישמים שלו, רצה להשמיץ את העם היהודי, הוא אמר כי 2 מומים הטילה היהדות. את ברית המילה בגוף האדם, ואת המצפון בנפש האדם. הקשר, הנאצים שתורתם הייתה מתורתו של דרווין, שסימלו את צי החומר, הכל חוקי גזע, הכל במסגרת העולם הזה, מסגרת חוקי הטבע, ועם ישראל הוא בדיוק האנטיתזה שלהם. עם ישראל נמצא במקום של המימד הרוחני, של צי הקשר עם בורא עולם. אצלנו מלך לא נהיה מלך בגלל שיש לו את החרב הכי חזקה, הוא הגיבור הכי גדול. אצלנו מלך נהיה מלך כי אלוקים בחר בו שהוא ראוי להיות מלך. יש לנו קשר ויש לנו מערכת רוחנית. אפילו דוד המלך שהיה לוחם גדול אמר את המשפט המפורסם, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו עם ישראל, בשם השם אלוקנו נזכיר. אצלנו המערכת היא מערכת שונה. אומר דוד המלך, אני אקח את אבן הצור. אבן הצור זה אבן שבעבר היו עושים איתה את ברית המילה. הוא לקח 5 אבנים. כנגד אברהם, יצחק ויעקב, כנגד משה רבנו, וכנגד יהושע בן נון שמל את עם ישראל באבן הצור, שכמו שכתוב, אז יעשה יהושע חרבות צורים ושוב מול את ישראל. הוא לקח את 5 האבנים הללו, והם כולם נתאגדו והפכו להיות לאבן אחת. ביקש דוד המלך מלפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מבקש שתעזור לי. גוליית היה עטוי בשריון ברזל.
שגוליית רואה נער מגיע עם אבן ואיזה תרמיל ומקל, רואים איזה רוגתקה. הוא אומר לו, הכלב אנוכי שאתה בא אליי במקל, באבן ובמקל, תראי מה אתה, אסור מנה לצחוק, אני לא נלחם עם אחד כמוך. אני אדקור אותך ואתן את נבלתך למאכל לאוף, הוא היה בטוח בניצחון שלו. אמר לו דוד המלך, אתה בא אליי בחרב ובחנית, ואני בא אליך בשם השם צבקות אשר חירפת היום. אתה יש לך עסק לא עם חומר, יש לך עסק עם המימד הרוחני. וכאשר המימד הרוחני נכנס פה לתמונה, גם אבן יכולה לנצח. התפלל דוד המלך ואמר, ריבונו של עולם, בזכות זה שחירפו אותך, תהיה בסעדי שאבן אחת ייכנס במצחו של גוליית. בזכות הקדוש ברוך הוא, בזכות אברהם, יצחק ויעקב, ובזכות אהרון. אמר אהרון, הרי גוליית התרברב שהוא הרג את נכדיך, חופני ופנחס בניו של אלי, אהיה בעזרי ובסעדי שאני אצליח לחסל אותו. כל האבנים התחילו להתווכח, מי תהיה האבן? אותה יקלה דוד לגוליית. ואז הם הגיעו לפשרה, כולם נתאחדו לאבן אחת, הוא מוציא אבן אחת מתוך התרמיל, והוא שולח את האבן הזו. אבל לפני שהוא שלח את האבן, אבן לא חודרת שריון ברזל, תזרקו עד מחר אבנים, זה לא חודר פח. התפלל דוד המלך ואמר לשרו של ברזל, לשר הרוחני שאחראי על כל המולקולות של הברזל בעולם, אמר לו, אני זורק עכשיו אבן, אם אתה תשנה את תכונות הטבע של הברזל ותיתן לאבן לחדור את הברזל, אני מבטיח לך שמהיום עם ישראל יעשה ברית מילה בברזל, בסכין. עד אותה תקופה עם ישראל היה עושה ברית מילה על ידי אבן הצור. אבל עכשיו, כמו שכתוב שציפורה לקחה את אבן הצור ומעלה את בנו של משה, יהושע עשה חרבות צורים, היו מלאים באבן. למה, ולמה, ולמה לא בברזל? כי ברזל גודע חיים של אדם. והברית עושה שלום בין ישראל לבין אבינו שבשמיים. לכן היו משתמשים עם האבן. אמר לו, מהיום יעשו ברית מילה עם סכין, עם ברזל. ואכן כן, עד ימינו אנו. דוד שולח את האבן, האבן חודרת פנימה דרך השריון הקסקסים של גוליית, ישר ומוטבעת בתוך מצחו. גוליית מאבד את שיווי משקל, נופל, דוד מנסה לחלץ את החרב, לכרות את ראשו, ואז הוא לא מצליח. נושא כליו של גוליית, אדם בשם אוריה אחיתי, למי שזה קצת מזכיר לו כל מיני דברים מהתנך, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם בהרצאה שתעסוק בדוד ודוד המלך ובת שבע, מופיע באתר הידברות, מי שרוצה אוכל לצפות. אוריה אחיתי לימים בעלה של בת שבע, הוא היה באותה תקופה נושא כליו של גוליית, הוא מהר מאוד הבין איפה מרוח השוקולד, והוא אומר לדוד המלך, אתה צריך אולי עזרה, אני יכול לעזור לך. אומר לו דוד, כן, תשחרר את החרב. מה תיתן לי? אמר לו, אם אתה משחרר את החרב, אני מבטיח לך בת אחת מבנות ישראל. תתגייר ואני אסדר לך בת מבנות ישראל. אין בעיה, שחרר לו את החרב, הרגו את גוליית. המעשה היה מעשה גדול, אבל יצא בת קול ואמרה, דוד, חייך, נראה לך שבנות ישראל הפקרם? אתה תיתן, תסדר, מה? חייך משלך אתה נותן לו. אתה תיתן את בת שבע שהייתה ראויה להיות שלך מששת ימי בראשית. ומי שרוצה להעמיק יותר בנושא של סוגיית דוד המלך ובת שבע, אני מזמין אותו להרצאה מרתקת של, על דוד המלך ובת שבע, שכפי שאמרתי, ניתן לראות אותה באתר הידברות. אנחנו רואים כאן מערכת מאוד מורכבת של טומאה מצד אחד וקדושה מן הצד השני, כאשר הנכדות של רות ואורפה נכנסות ומגיעות יחד בנכדים שלהם, שזה למעשה הסבתות, שזה רות ואורפה, בנכדים, שזה גוליית ודוד, ושניהם נלחמים, וכל המערכת נמצאת פה מידה כנגד מידה, כאשר בסופו של דבר יש התגברות של הקדושה על פני הטומאה. יש פה הרבה מה להעמיק, אך זמננו תם, אבל לפחות נגענו כאן על קצה המזלג בעוצמה ובחישוב, איך כל הדברים כולם מחושבנים מידה כנגד מידה, ושום דבר לא מגיע במקרה או שלא במקרה, אלא הדברים הללו מתוזמנים מאיתו התברך, ואיך שבסופו של מאבק, גם שיש התרברבות, הקדושה גוברת בסופו של דבר על הטומאה, כי כך הנהיג הקדוש ברוך הוא את עולמו. יהי רצון שבאמת נראה למרות כל כוחות הטומאה שיש היום בעולם, שבאמת נראה שהם מתרברבים ופותחים את פיהם כלפי השמיים. נראה בעזרת השם עוד בימינו את ההתגברות של הקדושה. דוד מלך ישראל חי וקיים, ונזכה עוד בימינו למשיח בן דוד שיבוא ויגאל אותנו, והקדושה תרווה בעולם כולו.
תודה רבה לכם על ההקשבה, צופים יקרים. שיהיה לכם המשך יום נעים. שמחתי להיות איתכם.